אז נעים מאוד, אני מרי, אני גם רכזת הקהילה בסדנה וגם כל דבר אחר בסדנה. אנחנו בעצם צוות של 4 עובדות, חוץ מכל המתנדבים שראיתם למטה, שהם ממש עובדים על הפרויקטים. אנחנו מתחזקות את העמותה, ותכף אני אסביר לך מה זה בדיוק עמותה. אז מה אנחנו עושים? בעצם אנחנו מנגישים מידע ציבורי בכלים טכנולוגיים. אז אנחנו בונים את כל הפרויקטים האלה, ברובם הם ווב, יש גם כמה שהם בדרך למובייל, ומאחורי כל פרויקט יש איזשהו מאגר שמגיע זה תמיד מידע ציבורי ופתוח, שאין בו לא בעיה של פרטיות, ביטחון המדינה, זכויות יוצרים, זה בדרך כלל מאגרים ששייכים ממש או למשרדי ממשלה או לרשויות כמו הלמ"ס, מפ"י, ואנחנו בונים עליהם או ממש אתר שמנגיש אותם ודרכו אפשר לחפש ולהצליב ולבדוק, או פשוט אוספים למאגר ואז את המאגר הזה אפשר לנתח, כי יש כל מיני דברים, כל מיני נתונים שמגיעים כמו סטרים, ואז אי אפשר ממש לנתח עד שאוספים אותם. והמלאכה שלנו היא שקיפות ואחריותיות, מה שנקרא accountability, ומעורבות אזרחית, כי זה חבר'ה כמוכם, אתם, שבאים לעבוד על הפרויקטים האלה כדי להגביר את השקיפות של רשויות המדינה, של משרדי הממשלה. איך כל זה התחיל? זה התחיל עם פרויקט כנסת פתוחה הראשון, בעצם בחור בשם אופיר רביב, שבדיוק השתחרר משירות בתלפיות. זה היה לפני בחירות לכנסת ב-2009, והוא רצה להצביע מהראש, מה שנקרא, והוא רצה לדעת דברים נורא פשוטים. מה הח"כים עשו בכנסת היוצאת? בעד מה הם הצביעו, איזה הצעות חוק הם הציעו, באיזה ועדות הם השתתפו, כמה זמן הם ישבו בוועדות, נכחו במשכן, מה הם עשו בפועל? והכנסת היא באמת אחד המוסדות היותר שקופים, הכל ברשת, והיום בכלל כל הדיונים משודרים, יש פרוטוקולים, יש מכשיר שרושם נוכחות, אבל לא היה מאגר שאפשר לגשת אליו, פשוט להוריד את הנתונים ולעשות עליהם ניתוח ולגלות לספור את ההצעות חוק שכל ח"כ הציע. הדבר הפשוט הזה לא היה קיים. אז אופרי התחיל לכתוב סקרייפרים, זה קוד פייתון כזה פשוט שרץ על האתר ואוסף, פשוט מלקט את המידע, שואב אותו ואוסף במאגר לוקלי אצלו. ככה נולדה כנסת פתוחה. עם הזמן זה נהיה נורא מסובך, כי היה מעל 100 סקרייפרים, וכל פעם ששינו איזה משהו במבנה של האתר, אז הסקרייפר נשבר, וצריך, התחזוקה של זה הייתה בלתי אפשרית. אבל מה שקרה גם זה שעם הזמן, אנחנו כל הזמן בקשרים גם עם הרשויות, לפעמים אנחנו הולכים את הראש בראש, אבל גם מנסים לעבוד איתם כדי לדחוף אותם להנגשה, גם ללמד אותם מה זה שקוף, מה זה נגיש. זה שיש פרוטוקול בקובץ PDF סרוק, זה לא נקרא נגיש, וזה בקושי נקרא שקוף. אז היום באמת 10 שנים אחרי שהתחילה הכנסת הפתוחה, יש את מאגר חקיקה לאומי שקם, ויש שם פרוטוקולים מרוכזים שם וכל המסלול של הצעת חוק, וזה אפילו די דומה לאיך שנראתה הכנסת פתוחה. ובגלל שיש כזאת התקדמות והכנסת התחילה, באמת זה חזון אחרית הימים, שהכנסת תתחיל לייצר את התוצר הזה בעצמה. אז הורדנו את כנסת פתוחה, כיום יש רק מאגר נתונים, אנחנו עדיין שואבים נתונים, גם בנו API מסודר שאפשר לשאוב את הנתונים בצורה מסודרת ולא צריך יותר סקרייפרים פיראטיים כאלה. והיום אנחנו הולכים לקראת כנסת פתוחה 2.0, שהיא תאפשר יכולות שאין במאגר חקיקה לאומי כדי לא לשכפל אותו, כל מיני אפשרויות של חיפוש מורכב. אז זה היה הפרויקט הראשון. ואז ב-2009 היה את השריפה הראשונה בכרמל, ואחד מהחבר'ה, הם התקבצו כבר חבורה שהתחילה לעבוד על זה, חבורת חובבי פייתון, בגלל זה הכל בפייתון.
והייתה את השריפה בקרמל, ואם אתם זוכרים, היה דיון ציבורי נוקב על התקציב של שירותי הכבאות, האם הם קיבלו מספיק תקציב, לא קיבלו מספיק תקציב, מה הם עשו עם התקציב. ואחד החבר'ה, אדם, שאתם עוד מעט תפגשו אותו, עדיין פה, רצה לבדוק מה באמת היה התקציב של שירותי הכבאות. שאלה מה פשוטה, עשה גוגל, חיפש תקציב, יש, בכל משרד היה לו את התקציב שלו, מפורסם באתר שלו, בפורמט אחר, פעם זה ב-PDF, פעם ב-Excel, פעם ב-XML, עמודות עם שמות שונים, הכל, כי לא, לא היה שום דרך חבר. זה בטח לא למצוא את התקציב של שירותי הכבאות. אז הוא שם לעצמו משימה פשוטה, התחיל פשוט לאסוף את, את כל הקבצים האלה ונסות לחבר אותם. וככה נולד התקציב הפתוח הראשון, היום קוראים מפתח התקציב, הוא כבר בגרסה הרביעית שלו. וזה היה הפרויקט השני, ואז הם החליטו, יאללה, בואו נפתח עמותה, גם כדי שכשאנחנו הולכים לדבר עם משרדי ממשלה, אז נוכל להציג את עצמנו בתור איזשהו ארגון רשום, ולא בתור שלום אני אדם. וגם כדי שנוכל להיות פלטפורמה ולהקים עוד יוזמות כאלה, להיות מין חממה לפרויקטים של מידע פתוח. וזה מה שהסדנה היום, היא ממש חממה לפרויקטים של מידע פתוח. כל פרויקט הוא עצמאי, והוא איזשהו חזון של מישהו שבא עם רעיון ושבוער בו ומנסה לקדם אותו. אז לכל פרויקט יש את המוביל פרויקט שלו, שהוא גם מחליט על הכיוון הטכנולוגי ועל על השפה שכותבים בה, ואם זה יהיה ווב ואם זה יהיה מובייל ומה בדיוק זה יהיה, לאן זה ילך. לפעמים מוביל לא חייב להיות טכנולוג בעצמו, אבל אז יש גם מישהו שהוא מוביל טכנולוגית. אז אם יש לכם איזה רעיון בוער בכם, פשוט זה אומר שאתם פשוט צריכים לקום ולעשות. הכל פה מתנהל על יוזמה אישית. ומה שהסדנה כעמותה נותנת, זה את התשתית הזאת של הערבי מפגשים, וזה שאני יושבת, בעצם אני עובדת במשרה מלאה בסדנה. יש גם את המנכ"לית שבי, למטה אתם גם תפגשו אותה. ויש לנו מגייסת משאבים ומנהלת כספים. ואנחנו יושבים בבית העמותות, שזה מקום נורא מגניב ליד קרליבך, שזה כמו WeWork של עמותות, זה תרומה של מגדל, זה בניין של מגדל, ויש שם מלא מלא עמותות, זה ממש אם אתם עוברים ליד, זה ליד גינת קריית ספר, זה ממש מקום מגניב, מלא מלא עמותות קטנות ובינוניות, ואנחנו גם עובדים ביחד ויצאו משם שיתופי פעולה. אז אנחנו ארבע עובדות במשרה מלאה, אבל פה כל יום שני בערב יש את ה... מי שראיתם למטה זה החבר'ה המתנדבים שנפגשים פה ועובדים על הפרויקטים. אז מי שרוצה לעבוד מהבית זה תמיד טוב, אבל פשוט מניסיון זה נורא קשה להתחייב ולהתמיד, והתמדה זה בעצם הדבר הכי חשוב. אתם צריכים, אם אתם מתחילים לקחת בחשבון שאתם שמים לפחות חצי שנה קדימה, אתם יכולים כל שבוע, בין אם זה ביום שני או במהלך השבוע, אם יש לכם יותר מזה בשבוע לתת הכי טוב. אתם צריכים לעבוד על הפרויקט, כי אחרת נורא קשה להתמיד. אני כבר אומרת לכם, סטטיסטית, יוולדו, לקבוצה הזאת יוולדו בשנה קרובה ילדים, תחליפו עבודה, תעברו דירה, ותיסעו לחול ותעשו ללוקיישן. זה הולך לקרות, ואתם צריכים להיות ממש חזקים, ופשוט להמשיך ולהגיע. גם סטודנטים יהיו לכם מבחנים, אז זה נורא נורא חשוב, כי מובילי פרויקטים הם בעצמם מתנדבים, וכל זמן שהם משקיעים בכם, זה זמן שהם בעצמם לא מקודדים. ובגלל זה גם מומלץ לבחור פרויקט אחד ולהמשיך איתו, וגם תכף מובילי פרויקטים יבואו ויעשו סבב פרויקטים, אז תוכלו להתרשם מהכל. אז מומלץ להמשיך עם פרויקט אחד, זה לא חתונה קתולית, אם ממש לא כיף לכם, אז כמובן עדיף שתחליפו משהו שתפסיקו להגיע. אבל פשוט הזמן כניסה זה כמו בכל פרויקט קוד אחר, זה לוקח זמן, לוקח זמן להבין, וגם צריך לקחת בחשבון שיש איזשהו מרכיב של כאוס וחוסר ודאות וחוסר ארגון, כי זה הכל בהתנדבות,
ואז לא תמיד משימות מוגדרות היטב, ולא תמיד מי שאתם צריכים בדיוק מגיע השבוע, וגם לא נולד ילד פתאום. אז צריך הרבה סבלנות ויכולת הכלה לאיזשהו רמה של בלגן ודברים שצריך לקחת יוזמה אישית, ואם בן אדם לא עונה לכם אז לכתוב לו עוד פעם, כי שוב, הכל בהתנדבות, ואף אחד לא אוהב לתעד ולהכין משימות ולכתוב קוד יפה, נכון? בטח שזה בהתנדבות. אז עוד קצת על העולם שבו אנחנו פועלים, אז בעצם Civic Tech זה קוד אזרחי, טכנולוגיה אזרחית, זה תנועה היום צומחת בעולם, בעיקר בארצות הברית, כי שם יש גם שוק לארגונים כאלה שעושים Civic Tech כמוצר מסחרי. זה יכול להיות גם הנגשת מידע ציבורי, אבל זה גם יכול להיות איזשהו אתר שעושה לכם חיים קלים ולהגיש תפסים למס הכנסה, או כל ממשק עם רשויות המדינה. Open source, אז כמובן הכל פה הוא בקוד פתוח, הכל יושב בגיטאב. Open data, אז כל המידע הוא גם מידע פתוח ופומבי, כמו שאמרתי. ו-open government, שזה ממשל פתוח, זה מושג יותר רחב, שהוא כולל בתוכו גם שיתוף ציבור, גם e-government, שזה תפסים באינטרנט לצורך העניין, ומידע פתוח, שזה הברנץ' שלנו. אז אני אעשה לכם אתנחת הקומית, כדי שגם תנוחו קצת. Plans have been heading off this open government nonsense. But I thought we were calling the white paper open government. Yes, always disposed of the difficult bit in the title. There's less harm there than in the text. More than verse relevance. The less you intend to do about something, the more you have to keep talking about it. But what's wrong with open government? I mean, why shouldn't the public know more about what's going on? Are you serious? Well, yes, sir. I mean, it is the minister's policy, after all. Boy, it's a contradiction in terms. You can be open or you can have government. But surely the citizens of a democracy have a right to know. No, they have a right to be ignorant. Knowledge only means complicity and guilt. Ignorance is a certain dignity. But if the minister wants open government... You don't just give people what they want if it's not good for them. Do you give brandy to an alcoholic? If people don't know what you're doing, they don't know what you're doing wrong. אז כן, זה לא בכך מאוד שונה מאיך שהממשלה שלנו חושבת על open government, אבל אנחנו עובדים גם, חלק מהעבודה שלנו זה לא רק לפתח פרויקטים, אלא גם לדאוג שהם גם משתמשים בהם וגם שאנחנו עושים איזשהו שינוי בעולם. אז חלק מקידום מידע פתוח, אנחנו עובדים מול כל מיני גורמים בממשלה, כדי גם לגרום להם לפתוח יותר ויותר מידע. אז גם אם אנחנו עובדים עם רשות התקשוב, שהם אחראים על פורטל מידע ממשלתי, data.gov.il, שאמורים לשם להעלות את כל המאגרים של כל המשרדים. זה הולך מאוד לאט, ואנחנו כל הזמן עם האצבע על הדופק, הם גם יבואו לפה עוד משהו כמו שבועיים, והם עושים איתנו מין התייעצות כבר כמה במספר, כדי לשמוע מה אנחנו חושבים על data.gov.il, מה צריך להיות שם, איך לשפר, אז אנחנו בקשר ממש טוב איתם. מה הם רוצים להעלות? איזה נתונים? הכל? אוקיי, אז יש החלטת ממשלה מ-2016, שעד 2022, כל המאגרים שהממשלה אוספת, כל מה שהממשלה אוספת, שהוא לא מוגן בפרטיות, ביטחון וכל זה, אמור להיות פתוח ונגיש. ואז הם עכשיו בתהליך, אז קודם כל הם ממפים איזה מאגרים יש בכלל במשרדים, ומה חשוב, ועושים סדר עדיפויות. וגם חלק מהעבודה שאנחנו עשינו זה כתבנו הנחיות לממוני חופש מידע, אני חושבת, לא, בעצם הנחיות לאחראים בכל הרשויות, איך להנגיש מידע. איך לפתוח מאגרים. למשל, דברים נורא בסיסיים, כמו מטה-דאטה, כמו זה שלכל העמודות בטבלה יהיו שמות, למשל.
נושא של סטנדרטיזציה, שאם יש תקציב, למשל בעיה ברשויות מקומיות, יש 255 רשויות מקומיות בישראל, כל אחת יש לה את התקציב, יש סטנדרט שמשרד הפנים קבע, איך צריך להיראות קובץ תקציב, יש לו ספרור, תקציב חינוך, לא את מספר 10, תקציב תרבות מספר 8, כדי שאפשר יהיה גם להשוות, וגם להשוות בין השנים. אז זה ממש לא מקפידות, רוב רשויות ממש לא מקפידות, אבל למשרד הפנים אין כל כך שיניים, אז אנחנו גם עובדים בכיוון הזה, ויש לנו איזשהו פרויקט אפילו שקיבלנו מימון של רשות החדשנות, שזה המדען הראשי של פעם, כדי לפתח פרויקט כזה, מין פלטפורמה לרשויות, כדי גם לייצר סטנדרטיזציה של המאגרים שלהם. אז מטה דאטה ומה שנקרא אינטר-אופרביליטי, כדי שאפשר יהיה להצליב מאגרים, למשל בנתוני תקציב, תקציב המדינה, יש את אגף התקציבים שהוא בונה את התקציב, את החלוקה של ההוגה, ויש את החשכ"ל, החשב הכללי, שזה אגף אחר במשרד האוצר, שהוא אחראי על כל ההוצאות. לאן ממש הולך הכסף? כאילו החשבוניות שבסוף השנה אוספים. שני אגפים האלה לא מדברים אחד עם השני, מפרסמים נתונים, אתם יכולים לדמיין שאין דרך להצליב באמת. כאילו אנחנו שברנו את הראש, ובעצם הדרך, המקום היחיד שבו זה מתחבר זה האתר שלנו מפתח התקציב. אני אעשה לך מהדגמה קטנה. אז הקונספט הזה שמאגרים צריכים לעבוד ביחד, אז במפתח תקציב למשל יש משהו כמו 20 או 30 מאגרים, שיש נתונים של הלמ"ס ורשם העמותות ורשם החברות. אז למשל, אם לא יודע, משרדי ממשלה קונים תוכנה ממייקרוסופט, אז זה מתחבר לנתונים שמגיעים מרשם החברות, ואז אנחנו רואים מה המספר החברה הרשום של מייקרוסופט, איפה היא נמצאת, ואז אפשר לראות גם איזה משרדים אחרים עושים את העסקים, אפשר... אוקיי, אז פה למשל אתם יכולים לראות, מייקרוסופט, כל ההתקשרויות שהיה לה עם הממשלה. אז משרד הפנים קנה מנה ב3.5 מיליון שקל. בואו נאמר כמה קנו מנה. שירותי מומחים לניהול, מאגר מנהלי בחירות ומזכירי קלפי ב1.5 מיליון שקל. מוצאי מייקרוסופט ב1 מיליון שקל, פרימייר. הנהלת בתי משפט, משרד המשפטים. אוקיי, אז לכל חברה שעושה עסקים ממשלה, אפשר ממש לראות כל מה שקנו מהם בכל השנים, אם הם עשו את זה במכרז או בפטור ממכרז, וגם לגבי עמותות, הרי הרבה עמותות מקבלות כספים מהמדינה כתמיכה, אז סתם, אפילו מט"ח, מרכז טכנולוגיה חינוכית, למשל מקבלים 0.5 מיליון שקל בתמיכות. אז הנה, אז כל זה, אתם רואים, זה... בפטור ממכרז, מייקרוסופט לא ממש משתתפת במכרזים, כי תמיד, היא תמיד ספק יחיד, ידוע שאין אף אחד שיכול להתחרות, גם אופן אופיס, או האופיס של גוגל, זה לא נחשב, ככה זה נראה, ויש פה נתונים שמוצלבים מכמה וכמה מקורות, וזו הייתה מלאכה ממש לא פשוטה, זה למשל כל הנתונים האלה מגיעים מרשם החברות, והנתונים האלה מהחשכ"ל, ויש פה גם נתונים של פטור, גם לפעמים אותו משרד מפרסם כמה מאגרים, שגם ביניהם קשה להצליב. אז אני חוזרת למצגת, אז בעצם אנחנו גם מפתחים את הכלים, ואנחנו גם מקדמים את השימוש בהם, מי המשתמשים שלנו, אז ארגוני חברה אזרחית ואקטיביסטים, למשל עכשיו יש לנו פרויקט גדול שקוראים לתקציביזם, זה קורס על תקציב המדינה ואיך להשתמש במפתח התקציב ואיך לחפש שם דברים, לארגונים חברתיים שגם ידעו, איך גם להסיר את כל החרדה הזאת מהתקציב, שזה כאילו משהו נורא מקצועי לכלכלנים, ולהראות שהנה זה... ממש לא rocket science, בטח לא ברמה של למצוא כמה כסף הממשלה מוציאה על מה ועם מי מקבל מה, באיזה תנאים.
וזה קורס אונליין שפיתחנו עם סרטונים חמודים כאלה, אתם גם מוזמנים לצפות בהם. ויש לנו כבר 3 מחזורים של ארגונים שסיימו את הקורס, ולמשל, הם עוקבים אחרי כל מיני החלטות ממשלה בעזרת מפתח תקציב, והתקשרה אליי מישהי מרמים, יש החלטת ממשלה להעביר תקציבים למזרח ירושלים, זה כמה מיליארדי שקלים ב5 שנים הקרובות, 2.5 מיליארד שקל, והיא שאלה אותי, איך אני עוקבת אחרי ביצוע של החלטת ממשלה? הנה, כתוב שם, הממשלה מתחייבת להעביר תקציבים למשרדים האלה ואלה ואלה, איך אני רואה שהכסף עבר, מה עשו איתו, אם עבר בזמן, ובמפתח התקציב, למשל, זה דברים שאפשר למצוא. עשינו גם פרויקט עם מתח, בנינו מערכי שיעור באזרחות, מערכי שיעור למורים באזרחות על ממשל פתוח, ושם שילבנו את הכלים שלנו, אז היו שם דוגמאות איך לחפש דברים בכנסת פתוחה, וכיכר המדינה זה אתר שמרכז את כל הפוסטים של ח"כים בפייסבוק. אז למשל, התלמידים היו צריכים למצוא איזשהו נושא אקטואלי, ואז למצוא מה הח"כים אמרו עליו, ומכל מיני כיוונים, ולמצוא בעיתונות, ולחפש דיון בוועדה בנושא בתוך כנסת פתוחה, ואז לחפש תקציב, מפתח התקציב, אז זה פרויקט שעשינו, ומלמדים את זה גם בתי ספר, גם במכינות קדם צבאיות. כמובן פונים אלינו הרבה חוקרים, יש לנו, כל הפרויקטים האלה מייצרים מאגרים מאוד עשירים של נתונים, אז נגיד בכנסת פתוחה יש אוספים של פרוטוקולים, אז פעם זה היה מ-2009 ועכשיו זה ממש הולך אחורה קום המדינה, כי הם סורקים עוד ועוד פרוטוקולים. אז יש קורפוס עשיר מאוד של טקסט, ומי שרוצה לעשות NLP, יש לעשות שם מטעמים. באמת, איזה חוקר בא עם שאלה, האם השתנה השיח בדיונים מאז שהתחזק מעמד היועצים המשפטיים, האם ניתן משפטיזציה של השיח בכנסת. ודברים שכבר היום אנחנו יודעים לעשות, זה כמובן לספור כמה הצעות חוק היו, באיזה נושאים וכו'. עיתונאים, אז אנחנו עובדים המון עם תקשורת. ב-2016, את השנת השיא שלנו, עשינו 100 אייטמים. עכשיו, זה לא סתם אייטמים שמספרים על הסדנה, אלא גם ממש, מה שנקרא, data journalism. עיתונאים ש... עושים את התחקיר שלהם על בסיס ניתוח נתונים, ולא על זה שהם מתקשרים לאיזה פקיד שהם מכירים, ופקיד מספר להם, אלא ממש נכנסים למפתח התקציב, ומחפשים כל הנושא של הדתה, הוא מאוד חם היום, אז אפשר לחפש תקנות לחינוך יהודי, תרבות יהודית, לסכום, וקיבלתם אייטם. אז אנחנו עושים הרבה מזה, עשינו פרזנטציה בשתי ה... מערכות העיתונים הגדולות הכלכליות, גם בדמרקר, גם בכלכליסט, והצגנו להם ספציפית מפתח התקציב, איך להשתמש מפתח התקציב. וסתם אזרחים, מפתח התקציב, למשל, יש חלונית כזאת של פנו לעזרה, וכל הזמן אנחנו מקבלים שאלות מסתם אנשים, ששואלים בין אם זה שאלה נורא פשוטה של מה התקציב משרד החינוך, ובין אם... לא יודעת, כמה כסף קיבלו אוניברסיטאות, הרבה פעמים שואלים שאלות שאין להם תשובה, כי התקציב לא שקוף, תקציבים של קופות חולים, תקציבים של חברות ממשלתיות, רוב תקציב הביטחון כמובן, אנחנו גם עובדים הרבה עם התנועה לחופש המידע, שהיא שכנה שלנו בבית העמותות, והם עושים את העבודה המשפטית של הגשת בקשות חופש מידע, על דברים ש... הדברים שלא... מפורסמים, או למשל בתחום הרכש, אז המשרדים חייבים לדווח על כל רכש שהם עושים, הם מוציאים מין דוח רבעוני כזה על כל הוצאה, על כל רכש. ומה שהם אוהבים לעשות שם זה לסווג התקשרויות כרגישות, ואז אנחנו בכלל יודעים על מה הם מוציאו כסף, ואז מתגלה שהם פשוט מסווגים הכל כרגיש, כי פשוט אין להם כוח להפעיל שיקול דעת. אז גם בזה אנחנו נלחמים, באיכות המידע ובטיוב המידע. זהו, עד כאן זה התיאוריה, שאלות. אוקיי, בעצם הכל בפייתון,
ומה שיש לו פרונט-אנד, אז הוא בג'אווה-סקריפט באנגולר. הפרויקטים שכרגע, אתם קיבלתם מייל, נכון, עם לינקים, זה הפרויקטים שכרגע מחפשים, צריכים עזרה. לא כל הפרויקטים, אם נכנסתם לאתר, לעמוד הפרויקטים, אז ראיתם יש שם 20-30, כי עשינו הרבה פרויקטים במהלך השנים, לא הכל נמצא בפיתוח שוטף. גם מה שכן, לא כולם צריכים מתנדבים, לא כל חודש צריך מתנדבים חדשים, אז למשל תחבורה ציבורית הם כרגע, המשימות שהן לא מוגדרות והם כרגע לא יכולים לקבל אנשים, כי פשוט אין אפשרות להכניס אותם לעניינים. זאת אומרת, אין ילדים מוגדרים לפרויקט? לא, יש להם, לפעמים הפרויקט שהוא עוד בשלבי התבססות, אז תחשוב שזה כמו... אפשר עדיין. לא, לא, זה עובד הרבה זמן, אבל תחשוב שזה כמו, לא, את משהו שאת, נגיד, זה כמו הפרויקט שלך אישי, מה שאתה מתחיל from scratch, ובשלבים מסוימים, ממש קשה לך להסביר למישהו מה לעשות, כי זה כל כך עוד לא מאורגן למשימות. אז הם עכשיו באיזשהו שלב שהם לא יכולים להכניס אנשים, אבל בשאיפה... בשאיפה בחודש הבא כבר כן. אוקיי, אז איך מתנדבים? אז תכף יהיה לכם סבב פרויקטים, אתם בוחרים פרויקטים, יכולים להתייעץ איתי. מה כדאי לכם, איפה יותר צריך, מה יותר קשה, מה יותר קל. כל הפרויקטים מצריכים ניסיון, כי זה הרבה מאוד עבודה עצמאית, ושוב, בגלל שגם מי שמוביל את הפרויקט הוא מתנדב, אז אין אפשרות לשבת וממש להוביל ביד את האנשים החדשים, אז תצטרכו לעזר בסבלנות וקצת ככה לשנס מותניים ולהפשיל שרבולים. הכל בגיטאב, ופשוט יש גם רשימות של אישיוז, כל פרויקט זה בריפוזיטור שלו, ויראו לכם. וכמו שאמרתי, מחויבות, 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 זה ממש ממש חשוב. זהו, שקף אחרון, בעצם יש לנו אתר בית עם כל השמש הפרויקטים, ויש בפייסבוק מלא דברים מעניינים מתפרסמים, למשל, האמת שאת זה לא פרסמתי, אבל הייתי אתמול בכנסת, ודיברתי בוועדת כלכלה, כי יש איזשהו חוק מטומטם, תיקון לחוק זכויות יוצרים, שגם הולך, אם הוא יעבור, אז הולך מאוד לפגוע בנו, כי זה אומר שאם יש איזשהו אתר שיש בו איזשהו תוכן שמפר זכויות יוצרים, אם אני משתפת לינק לאתר הזה, אז יכולים לתבוע אותי בלי צורך בהוכחת נזק ב-100,000 שקל פיצויים. זה כנראה הולך לעבור, אנחנו ממש ניסינו בכל הכוח לעורר התנגדות אזרחית, וגם באמת כבר איזה דיון חמישי בוועדה הזאת, ואתמול היה הרבה יותר נוכחות של ארגונים חברתיים כאלה, את ויקימדיה ישראל, איגוד האינטרנט, ועוד כל מיני פעילים, מול כל הלובי של זכויות יוצרים, וכל העקום והמולית של שוקן, שאמרה, בטח הארגונים הענקיים האלה, יש להם מלא כסף, הם יכולים לשים בן אדם, שיבדוק על כל קישור, אם אין שם תוכן פוגעני, כמו שאני עושה. אז זה גם סוג העבודה שאנחנו עושים, אנחנו גם הולכים לכנסת אם צריך, וכותבים ניירות עמדה. זהו, אז את כל זה תמצאו בפייסבוק, אז שווה לכם. בעצם היה לנו פורום זה אפשרות לשאול שאלות את הקהילה, אבל גם הפרויקטים חיים היום בסלק, אז גם אני אכניס אתכם לסלק. זהו, זה מה שחשוב, אבל רגע, אני אראה לכם את הפורום, כי כדאי. בעצם יש שם קטגוריות ומתפרסמים שם גם אירועים. אם יש אקאטון, אם יש, אם רשות התקשוב מגיעה אלינו, כל מיני אנשים שמחפשים אותנו ורוצים לשאול שאלות, אנשים ששמים כל מיני כישורים, כתבות מעניינות, אז ממש כדאי לכם, זה פורום הסדנה.org.il, ואתם יכולים לעקוב אחרי נושא, ואז הוא גם יגיע לכם למייל רק הנושא הזה.